שלום חברות וחברים, יש לכם ילדה או ילד בחינוך הממלכתי? בואו בואו, תקשיבו איך בנט והבית היהודי שוטפים להם את המוח. נכון, היום הם מקבלות שיעורי תרבות יהודית ישראלית, זה מקצוע חדש שבנט הכניס, אבל הוא לא הכניס עוד שעות או הכשרה למורות והמורים כדי ללמד אותו. הוא הכניס בנות שירות לאומי מעמותות שלא לוקחות על זה כסף מבית הספר, והן מלמדות את הילדות והילדים שלכם מה זה יהודי וישראלי טוב, שומר מצוות, מאמין בבניית בית המקדש השלישי, מקפידה על צניעות, מבינה שהומואים זה תקלה, ועוד ועוד. כלומר, הישראלי הנכון הוא המתנחל חובש הכיפה, ואשתו הכפופה לו. ואתם, ההורים שלהם, אתם לא האידיאל הזה. אתם החילונים האלה, שאיבדו את הערכים, שהעגלה שלהם ריקה, נחותה. בנות השירות האלה פשוט מסיתות את הילדות והילדים שלכם נגדכם. תשאלו, מי בכלל מכשיר אותן ללמד? או, הרבנים של בנט. אלה שקוראים לפטר את הרמטכ"ל בגלל שירות נשים, ולא להשכיר דירות לערבים, ושל להט"ביות ולהט"בים הם תועבה. ספציפית, בהכשרה לבנות השירות האלה, הרב אליהו אמר להן להסתער על החילוניים, לנקום בהם, לטחון להם את הראש, להחזיר להם את הילדים בתשובה, לעשות את זה בחוכמה ובפיקחות. וזה מה שהן עושות. זה מה שבנט עושה. הוא מנווט 211 מיליון שקל מכספי המיסים שלכן ושלכם לעמותות אורתודוקסיות ימניות ששולחות את בנות השירות עם שטיפת המוח לבתי הספר של הילדות והילדים שלכם. אתם יכולות ויכולים למנוע את זה. צלצלו למורה ולמנהלת של הילדות והילדים שלכם. תדרשו לדעת איזה עמותות נכנסות לבית הספר ולמנהלת. ואתן גם רשאיות ורשאים לסרב להכניס אותם. הכוח, חברות וחברים, הוא בידיים שלכם. קחו אותו ותשתמשו בו. כשבן גוריון וגולדה ואשכול הקימו את זרמי החינוך, הם התכוונו לדמוקרטיה, לזכות לבחור, לחינוך חינם אמיתי. בממשלת נתניהו, בנט ושקד, החינוך של הבוחרים והרבנים שלהם מקבלים 20% יותר מהממלכתי, וגם עצמאות מוחלטת, בעוד שאת הילדות והילדים שלכם מנצלים באופן הכי חמור לצרכים פוליטיים. אל תסכימו לזה. ואם אתם נתקלות ונתקלים בבעיות, כתבו לי. אנחנו במאבק הזה ביחד, ואנחנו גם ננצח. שבת שלום.